אוקיי, הכל מסודר אצלך בראש? אם אתה רוצה בסוף היום להשיג את אלונה, אתה חייב לזכור את מה שסיכמנו. שנעבור שוב? פשוט. אוקיי, אחד. אם אתה רואה שאתה הולך לתאב יותר מדי ממשהו, ישר תצבוט את עצמך ותיכנס למוד הקולי. אוקיי. שתיים, לא לדבר יותר מדי. תקפיד להיות מסתורי. כמה שיותר מסתורי. יפה. ואז כשמגיע הרגע המתאים, מתי זה הרגע המתאים את יתיהו? זה שנינו לבד, אווירה נכונה, ולחכות 7 דקות לפחות. יפה. אז ורק אז, אתה מביט לעמוק בעיניים ואתה אומר לה, יש לך עיניים יפות, את יודעת? עיניים יפות דווקא, זה לא קצת קלישאתי. מתתיהו, אתה יודע למה קלישאות נהיות קלישאות? יאללה, סבא, בהצלחה. סוכנות חלל, אי רייקה. סוכנות חלל, ביג פאקינג דיר. דיברת כל הנסיעה, לא נותנים לך. כן, הוראות של דינה. מה? בוא נגיד, זה סוד, כן? אני קצת רוצה להתחיל עם אלונה. וואלה. ודינה אמרה לי להיות כמה שיותר קול ומסתורי, אז... קול ומסתורי אמרה לך? בגדול זה לא להתלהב יותר מדי. אוקיי. שיהיה בהצלחה עם זה. תגיד, לאן תמיד קוראים ללוויינים בשמות של סבים? אל הדעת, זה מסתורין אחד גדול. טוב, האמת, מה? הם היו קוראים ללוויין אליקו? זה לא נשמע טוב. תגיד, אתה גם ידעת שזה הלוויין הראשון בכל העולם שיכול לצלם את כל כדור הארץ בקרני אקס ועם רזולוציה של סנטימטרים? זה מטורף, לא? האמת, לא מרגש אותי כל כך. איך לא? ככה הם יוכלו גם לחזות רעידות אדמה עתידיות, גם לדעת מתי ואיפה יהיה הצונאמי הבא. אתה קולט? מה קרה? הכל בסדר? הכל קול. פשוט אני שמעתי בחיים שלי דברים יותר מגניבים מזה. וואלה. חופשי. אוקיי. אז אני אלך לעשות סיבוב וניפגש אחרי זה? מי יודע, אלוהים גדול, אה? ממש מרגישים את המתח, נכון? לגמרי. מה אתה אומר, מתי? לא יודע, לא כל כך עושה לי את זה. תגידו, איפה רובי? הוא לא היה איתנו לפני שנייה? טוב, אני הולך לבדוק. אתי, אני לא יודעת מה דינה ניסתה לעשות איתך, אבל זה לא עובד. מה לא עובד? אני קול, סופר קול. אתה בעיקר מזויף וזה הכי לא קול. אז פשוט תהיה אתה, אוקיי? זה לא עובד לי. ספיבק, תקשיב לה. אתה עושה מעצמך צחוק. אבל הבטחתי לדינה. ונשבע דינה שאני לא זז מילימטר מהתוכנית. אל תדאגו, זה יעבוד. תראו. אוה! לא מאמינה, מה זה? אתה דורך אליי, מה אתה עושה? כולם להירגע. נפילת מתח. תימא לה, מה? ממתי אתה פה? עכשיו תולעת מבחרת מהחוש. אני לא. אלונה, רק רציתי להגיד לך שהעיניים שלך... זה הדבר הכי יפה שראיתי בחיים שלי. סליחה? רק רציתי להגיד לך ש... תגיד לי, מה עובר עליך היום? מה קשור העיניים שלי עכשיו? מה יש לך? אוף, היא צדקה, לא הייתי צריך להקשיב לדינו. מה? אני פשוט די מחבב אותך. אפילו מאוד, ו... והעיניים שאני לא קול ולא מסתורי, את מבינה? אני לא מבינה כלום. בא לך אולי להיות חברה שלי? מתי, תקשיב, זה מה זה לא מתאים עכשיו? בוא נתרכז בשיגור, טוב?